עובדה שכל ישראלי צריך להכיר על הסיפור של כולנו. במשך אלפי שנים היינו באתיופיה חיים יהודים. למרות זאת, הממסד בישראל לא הכיר בנו כיהודים. הרב עובדיה יוסף חקר את השורשים ואת המנהגים שלנו וקבע ללא עוררין שאנחנו יהודים כשרים. כך התגשם החלום שלנו לעלות לישראל. עם אחד, זה כל הסיפור. משלימים את הפרקים החסרים בסיפור של כולנו. משרד החינוך מיישם את מסקנות ועדת ביטון להעצמת מורשת יהדות ספרד והמזרח.